מובא בספרי החסידות משל. יש קבוצת אנשים שכבר הרבה זמן, שנים, נמצאים בתוך חדר חשוך. הם קצת התרגלו לאור, מעט אור יש שם, כבר התרגלו. הם כבר יודעים שזה המציאות של האור בעולם. ופתאום נכנס לתוך החדר, בדרך כלשהי נכנס אדם שהוא יודע מה זה אור. הוא היה באור, הוא יודע מה זה אור. הוא נכנס למקום חשוך. מה הוא עושה? הוא מיד מתחיל ללכת על הקירות לחפש מתג. הוא יודע שיש חשמל, שיש אור בעולם. הוא מחפש איך מדליקים פה את האור. מכיוון שהוא יודע שיש אור, והוא מחפש את המתג, אז בסופו של דבר הוא מוצא, הוא מדליק את האור. מה קרה? כל אלה שהיו שם בתוך החדר, פתאום רואים, יש אור. כבר שכחנו בכלל מהמציאות של האור. כל כך הרבה שנים הם שם בתוך החושך, שכחו בכלל שיש אור. זה משל של החסידות. מה זה הנמשל? הנמשל זה, האור זה האור של השם, אור האמונה, אור אהבת השם, אור התורה שמאיר בתוכנו. יש מקומות שאין את האור הזה, מאוד חשוך שם. לפעמים הקדוש ברוך הוא מסובב סדר בהנהגה. אדם שנמצא בתוך האור, יודע את האמת, מה הוא עושה? הוא מפיל אותו לתוך החושך. ברגע שיהודי נופל לתוך החושך, מה הוא עושה? הוא מתחיל לחפש איך חוזרים לאור, הוא מתחיל לצעוק לשם. השם, תציל אותי, תאיר לי. אומר, כתוב בספרי החסידות, דבר מופלא מאוד. בצעקות האלה, בסופו של דבר, חוזרים להאיר. אבל לא חוזרים רק בשביל עצמו. חוזרים בשביל כל האנשים שנמצאים בסביבה הזאת. לפעמים מפילים אדם למציאות של חושך, כדי שיצעק מתוך החושך הזה, בזכות הצעקות והתפילות שלו, ההתחזקות שלו, מאירים אור, באותו רגע, 1,000 אנשים, 5,000, 10,000 אנשים, זוכים בזכות התפילה שלו, לקבל אור גדול מאוד, והם חוזרים בתשובה בזכות זה. לכן נדע, שהרבה פעמים, שאנחנו עוברים מצבים חשוכים, ואנחנו לא מתייאשים וצועקים, מתוך עומק הלב, במצבים האלה, לא רק לעצמנו אנחנו מאירים את האור הזה, אלא לאלפים ורבבות של אנשים אנחנו מאירים את האור הזה, והם נחשבים שאנחנו זכינו להאיר להם את האור הזה. אנחנו מקיימים מצוות ואהבת לרעך כמוך, ובזה מקיימים כל ישראל ערבים זה לזה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.